ילדות ישראלית. חודש סיוון. סלינו על כתפינו. בחג השבועות אנחנו מביאים ביקורים. ביקורים זה הפירות והירקות הראשונים שצמחו. אנחנו מניחים אותם בסל ואנחנו צועדים איתם. אתם מוכנים לשיר ולצעוד? סלנו על כתפינו ראשינו עטורים מקצות הארץ בנו הבאנו ביקורים מיהודה מיהודה והשומרון מן העמק מן העמק והגליל פנו דרך לנו ביקורים ממנו הח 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 בטוף חלל בחליל הח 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 בטוף חלל